החלון האחורי של חוקר המוסיקה דודי פת, אומר אנחנו משדרים בדרך כלל בימי רביעי, הפעם מקדימים יום, ערב טוב דודי. דודי? האם אתה על הקו? האם דודי על הקו? הלו, הלו, הלו. יש כאן משהו, כנראה יש לנו כאן איזושהי בעיה, נמתין רגע ונראה אם אנחנו מעלים אותו על הקו. הפינה של דודי פטימר היא צריכה להיות עכשיו 10 דקות לפני השעה 8. עוד מעט אנחנו נראיין כאן את אפי נצר. דודי איתנו. שלום איתן. התגעגעתי אליך. גם אני אליך. היית חסר לי. אז זהו, עכשיו אתה כבר כאן, הכל בסדר. אז ספר לנו. כן, אז היום אני הבאתי את להקת פס לבן. זאת להקת רוק ישראלית שפעלה בין 70 ל-73. הלהקה לא מוכרת כל כך בקולקטיב הכללי, אבל למעשה יש תיעוד שלה, שהוא די מעניין, לכן הבאתי אותה. חברי הלהקה היו אהרון כהן, שלמה בלס, שלמה מלכי ואדי קינג. הלהקה נגנה בעיקר אבי רוק, מטל, אתה יודע, מה שהלך באותה תקופה של דיפ פרפל ולד זפלין, והקליטה חומרים מקוריים. אחד החומרים המקוריים נקרא רובינזון, אותו נשמיע, והיה עוד איזה שיר, איך הסינים כובשים את העולם. למעשה הלהקה הזאת הייתה הבסיס ללהקת המטל הראשונה בארץ, של חלקים מהחברים של להקת פס לבן, שנקרא להקת קסח, והיה לה שיר גם שהוחלט בשם אבו לי קביים לנשמתי הצולעת. רגע, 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 עוד פעם, מה השם של השיר? של השיר של להקת המטל שדיברתי עליה? כן, כן. אבו לי קביים לנשמתי הצולעת. אבו לי קביים לנשמתי הצולעת, עכשיו אנחנו הבנו, כן, יפה. שם גאוני האמת. ומה שאנחנו נשמע זה רובינזון, שזה למעשה הוקלט בשנת 71, אבל זה כאילו נשמע כמו הקדמה לכברת. אתה תשים לב ברגע שתשמע, ממש אותו סאונד. כן, אנחנו שומעים כבר את הרוק הכבד ברגע. דודי פטימר, עם החדשות המיוחדות האלה, תודה רבה לך וערב טוב. ערב טוב איתן, תודה. מקום מבטח יש ניצול גלי לא מולדת יש ולא בטווח העין אותה אולי יראה ועוד שנה שנתיים עושה לעצמו מנהל מבין רובה משקפת אם בצע הזמן תעבור ספינה הולכת צופה אולם אחד טלסקופ נייד ואינם רוצה לקנות חלוף תורן שד או רובינזון או רובינזון מקום רחוק לא קש שבו הזמן עומד מלכת או רובינזון או שון בשקט על החוף ניצב ששם גם אמו ובבוא הזמן אותו ייקח אמו שם על היבשת כבר מחכים עכשיו. כן, אתם מאזינים כמובן למהדורת חלונות של יום שלישי. בשעה הבאה יתארח בתוכנית רוקדים ושרים עם אבנר נעים.